זה יום חג היום לחיפה, למפרץ חיפה ולמיליון תושבים. תודה לשופטת האמיצה, תודה לצוות המשפטי היוצא מן הכלל, לכל מי שתמך בנו בעל ההפגנות, שלח מכתבים והביע את עמדותיו, בלעדיכם זה לא היה מתרחש. אנחנו ניצחנו היום, אנחנו סילקנו סכנה אחת, ואנחנו כרגע נתפנה לטפל בסכנות האחרות, בזיהום האוויר במפרץ חיפה, ונהפוך את כל האזור הזה, זה לאזור יוצא דופן בטבעו, על מנת לחיות בו.